ג'ו ביידן הוכיח שאפשר למנות קבינט עם הרבה מאוד נשים, עם הרבה מאוד יועצות, עם הרבה מאוד נשים בתפקידים בכירים. ישראל תמיד אומרת שאנחנו מתקדמים, והנה נשים בתפקידי מפתח. האומנם, עוד מעט נראה לכם באיזה מקום אנחנו נמצאים בעולם מבחינת ייצוג נשי בפוליטיקה לקראת סגירת הרשימות. איתנו אושה פרידמן, שהיא סמנכ"לית הרשות לקידום מעמד האישה. שלום גברת, גברתי. גברתי, שלום לך, בוקר טוב. בסדר גמור. בואי, הבטחתי מספר, אז תזרקי לנו תחוש ככה את המספר כדי שנרגיש כמה טובים אנחנו בייצוג נשי. אז תחילה אני אגיד שאני רגע אדייק אותך לעניין ממשלת ביידן החדשה שמבשרת טובות, ושם בעצם יש לא סתם ייצוג נשי, יש 7 נשים מובילות בתפקידים בכירים, מסגנית נשיא, שרת אוצר, שרת פנים, שרת מסחר וראשת מודיעין לאומי, שזה באמת הישג אדיר. לגבי מדינת ישראל, זה לא סוד שאנחנו בייצוג חסר, בבחירות לכנסת ה-23 נבחרו 30 נשים, שהן 25% מכלל חברי הכנסת הנבחרים, ומלבד הסיעות החרדיות שבהן בכלל אין כלל מועמדות, שזו התמונה המאוד עצובה והגומה מבחינתנו, ושיעור הנשים ברשימה לכנסת נע בין 26% ל-44% מהמועמדים, ולמרות שבבחירות הקודמות המספר היה מאוד גבוה, אבל בפועל הלכה למעשה אנחנו עם מספר מאוד מאוד נמוך שאי אפשר להישאר אדישים אליו, וצריך לעשות את השינוי המהותי המתבקש, וזה שיהיו יותר נשים בפוליטיקה הישראלית. אבל גברתי, במדד הבינלאומי של ה-IPU, נכון? נדמה לי זה הגוף שבוחן את העניין הזה, של הגוף הפרלמנטרי שבוחן את מה שקורה שם. איזה מקום אנחנו? אוי, אנחנו במקום מאוד עצוב, אני חייבת להודות, אם אני לוקחת את המקום הראשון שנותן תמונה אדירה, שזה בעצם רואנדה, שזה יכול להפתיע המון אנשים. בהחלט. אנחנו במספרים מאוד מאוד נמוכים, אנחנו מבין המספרים האחרונים כמעט, לצערנו הרב. כמה, נו, תני לנו את זה, תפילי את זה עלינו, בלי רחמים, איזה מקום זה? אתה באמת רוצה... אני יודע, פשוט אני רוצה שאת תגידי את זה, כן. אנחנו במקום ה-73, הרבה אחרי כולם. די קרובים לטורקמניסטן. כן. אוקיי. כן, זו תמונה עצובה, אני לא אומרת אותה באוויר. אנחנו אומרים שאנחנו במקום יותר טוב, ושיש יותר נשים מול שולחנות קבלת ההחלטות, אבל בגדול אנחנו רחוקים מלהיות שם, ואנחנו מודאגות גם ממה שהולך להיות לקראת הבחירות לצורך העניין, מבלי להיכנס רגע לניואנסים של פוליטיקה וכו', אלא ייצוג חסר של נשים, ואם לא יהיו יותר נשים שהן מועמדות ובעמדות מפתח, אנחנו נישאר אחרונים ברשימה. מדהים. איך עושים את זה? איך משפרים? בואי ככה מהר, בחצי דקה, אני יודע שזה מעט מאוד, אבל בכל זאת, איך משפרים? זה לא כזה תורה מסיני. יש דרכים לשפר. יש בהחלט דרכים לשפר, זה הכל עניין של רצון. הרי זה לא סוד שלנשים יש יכולת ניהולית מאוד גבוהה, הוכיחו את זה מדינות שהתמודדו מאוד יפה עם משבר הקורונה, כמו ניו זילנד ודנמרק. צריך לדעת לשים את הנשים ברשימות הראשונות, בחמישייה הפותחת אפילו לצורך העניין, ולטובת העניין נשים צריכות להתמודד ולהביא את עצמן לקדמה ולפרגן זו לזו ולהביא את הכוחות האלה. ואני גם אגיד יותר מזה, גם אנשים צריכים לראות באמת להסתכל על המפה הפוליטית ולראות איפה יש ייצוג רחב יותר של נשים, ואולי ללכת לשם לטובת העניין. אנחנו מבחינתנו כרשות לקידום מעמד האישה מעודדות ומעלות את הנושא על סדר היום הציבורי, קוראות לכולם להתגייס כדי שיש שוויון מגדרי הולם. יש לנו מאגר נשים מומחיות שמעודד נשים להגיש לתפקידים בכירים בממשלה ובמגזר הציבורי, ואין שום סיבה שלא נהיה שם. זה הולך לשני הצדדים, גם תלוי המקבלי ההחלטות, גם תלוי אנשים בשטח, וכל זה ביחד ישים אותנו במקום אחר במפה. אושרה פרידמן, סמנכ"לית הרשות לקידום מעמד האישה, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה, למרות שהחדשות לא משהו.